תרשו לי להציע לכם משהו מאוד חשוב לקראת השנה הבאה. תפוח בדבש זה אחד הסימנים המרכזיים ביותר בליל ראש השנה, ואנחנו אומרים, יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה, ויש שמוסיפים כדבש. ככה אומרים, יהי רצון. שתתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה כדבש. והשאלה שלי היא, למה דווקא המנהג הרווח הוא בדבש? הבן איש חי אומר לא דבש, לשים סוכר. אבל אנחנו רגילים בדבש. למה דווקא דבש? אז אני רוצה קצת להיכנס לעומק של היהי רצון הזה. מה רע בסוכר? למה דווקא דבש? דבש נעשה על ידי דבורים, דבורה. הדבש. ודבורה, למה קוראים לה דבורה? מלשון דיבור. היא כל הזמן מזמזמת, דיבור. ואנחנו פה אומרים שאנחנו רוצים שהשנה תהיה, שתתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה, כדבש. דבש זה דבר מתוק, אבל דבר מתוק שבא על ידי דבורה. דבורה זה דיבור. זאת אומרת, אנחנו רוצים פה לרמוז שהדיבור צריך להיות מתוק. הדיבור שלך, האם הוא דיבור מתוק או לא מתוק? מה זה דיבור מתוק? מה זה דיבור מתוק? מה זה? מה? רוב העולם לא יודעים מה זה לדבר בצורה מכובדת ונעימה. תצחקו עליי, אבל רוב העולם לא יודע איך מדברים בצורה מתוקה, שהדיבור יהיה מתוק, שהדיבור יהיה דבש. אבל שלמה המלך אומר על הכלה שלו שמה בשיר השירים, דבש וחלב תחת לשונך. הדיבור שלך דבש. מה זה דיבור דבש? אז אני אנסה להסביר את זה, ואני אחר כך אציע לכם, אם אתם מסכימים, שזה תהיה הקבלה שלנו לראש השנה, שזה יהיה השינוי. רוב העולם מדבר בשפה של פקודות, דרישות. אישה אומרת לבעלה, תתלה כביסה, תוריד את הפח, תשטוף את הכלים. והוא עונה לה, תכיני צהריים, הכל מתחיל בתף, נכון? תכיני צהריים, תשכיבי את הילדים, תקלחי אותם. תף, זה כבר הסוף. זה כבר, איך אומרים אצלנו? גדו על האחרית. זה כבר הסוף. תתלה, תשטוף, תלך למכולת, תעשה קניות, תשכיב את הילדים, תעשי צהריים, האות תף, זה האות האחרונה. זה הסוף, זהו. הגעת לקצה, ידידי. זה הקצה. אף בן אדם בעולם לא סובל שמדברים אליו בצורה של דרישות, בצורה של הוראות. תתלה, תעשה. איזה אחת אמרה לי, לא הרב, אני לא ככה אומרת. איך את אומרת?
כפרה עליך, העיניים שלי תתלה כביסה. באמת אני מרככת את זה בהתחלה. נשמה שלי, עיניים, תתלה כביסה, תקלח את הידיים. אמרתי לה, זה לא עוזר. את ממשיכה לתת פקודות, אבל את מנסה להגיד את המילים הטובות לפני, זה לא עוזר. זה נקרא שנתת פקודה. וזה גורם לצד השני להרגיש, בואנה, משתלטים עליי, אני לא יכול עם זה, לא יכול. וזה מעורר דינים ומחלוקות בבית. דינים ומחלוקות בבית. אז איך כן מדברים? מה זה נקרא דבש וחלב תחת לשונך? דבש וחלב תחת לשונך. דבש זה שאתה רק מבקש ולא דורש. בעלי היקר, אני אשמח אם תסכים לקלח את הילדים. זה מאוד ישמח אותי. בעלי היקר, רק אם זה מתאים לך, אני אשמח לקבל כוס קפה. רק אם אתה יכול על הדרך לקחת איתך את הפח. אתה כבר הולך למנחה? אם אתה מסכים להוריד איתך את הפח על הדרך, אני מאוד אעריך את זה. ואז הוא אומר לה, בשמחה, אבל רק אם את יכולה, אני אשמח מאוד לחזור וארוחת צהריים תהיה מוכנה. את לא יודעת איך זה ישמח אותי אם אני אחזור לפה, והילדים כבר יהיו אחרי ארוחת הערב. רק אם את יכולה. בקשה פירושו של דבר שאתה לא נותן פקודה, לא נותן הוראה, לא נותן דרישה, אתה מבקש, ומבקש פירושו שאני משאיר לך את הבחירה אם כן או לא. איזה אמא אחת אמרה לי שאני ככה מדברת לבעלי, זה לא עוזר. אמרתי לה, מה זאת אומרת? מה את אומרת לו? היא אומרת לה, עיניים שלי. פוזל. עיניים שלי. אני מה זה אשמח אם תסכים לנקות את הדשא בחצר? כבר עלה, תפס גובה. ויש מלא יתושים, עיניים שלי. אם אתה מסכים. וואו. אז היא אומרת לי, אבל הרב, הוא לא רוצה. אני מבקשת בדיוק כמו שהרב אמר, אבל הוא לא עושה. אמרתי לה, אז מה קורה? אני פונה אליו אחרי שבוע, ואני אומרת לו, כמה אני יכולה לבקש? תעשה כבר! יאללה, תזיז את עצמך! אמרתי לה, הרסת את הכל. הוא יודע שבעוד שבוע, אם הוא לא יעשה, הוא יחטוף באבי אביו. זה יעלה לו ביוקר. אז כבר עכשיו בבקשה שלך, הוא יודע שזה הולך לנחות עליו. זה לא בקשה אמיתית. בקשה אמיתית שזה בקשה מההתחלה עד הסוף, וגם בעוד שבוע את תמשיכי לדבר אליו באותה צורה. יא בעלי, אני רואה שעוד לא הספקת לסדר את הדשא, אני אשמח אם תנסה בכל זאת, רק אם זה מתאים לך. ככה. ובחרת בחיים להשאיר את הבחירה. זה נקרא דבש. דבש זה מתוק. מתוק פירושו שאתה לא לוקח לשני. לא האישה לבעל, לא הבעל לאישה, ולא ההורים לילדים. יש להם בחור בן 15 בבית. קום! קום! קום גם גמום, קום! קום, לך לישיבה כבר. תעוף, תלך. מה קורה לבחור בן 15 שאתה מדבר אליו בשפה של פקודות? הרי הוא רוצה להרגיש שהוא בעל הבית, אף אחד לא יקבע לי.
זה גורם לו להתמרדות, זה גורם לו להתפרצויות, זה מתסכל ומשגע אותו, ואחר כך אומרים איזה דור חצוף. בטח שזה דור חצוף, איך אתה פנית אליו? איך פנית לבן שלך? איך פנית לבת שלך? זה דבש. מה זה חלב? דבש וחלב תחת לשונך. דבש הבנתי. הכלה של שלמה המלך בשיר השירים, היא אומרת לו, כן, הכלה, היא מדברת דבש. מה זה דבש? שלומי, רק אם אתה יכול, אני אשמח שתחתוך לי אבטיח. רק אם זה מתאים לך. אז הוא אומר לה, למה לא? בשמחה. הולך, חותך לה אבטיח, מביא לה, כמובן עם מזלג, ואז היא אוכלת את האבטיח. מה קורה אחרי זה? חלב. חלב מרווה, חלב מרגיע, חלב משביע. היא אומרת לו, שתהיה בריא, איך אתה מרגיע אותי. כשהבאת לי את האבטיח, אתה לא יודע איזה טוב עשית לי על הלב. חלב. דבש בפתיחה, חלב אחרי שהוא הביא לה, לדעת איך להגיד את התודה יפה. יש כאלה יודעות, יש להם רק דבש. אני אשמח אם תביא לי, אני אשמח אם תעשה, אני אשמח אם תקלח את הילדים. זה בסדר. באמת הוא קילח את הילדים? נו, מה עכשיו? כלום. אבל קילחתי לך 5 ילדים. אדוני, לא קילחת לי, זה הילדים שלך כמו שזה הילדים שלי, אתה לא עושה לי טובה, זה הבית שלך. גברת, היה לך דבש בהתחלה, אבל חסר לך חלב. אולי תעברי למטרנה? אין לה חלב. מה זה חלב? חלב הוא מרווה. אחרי שהבעל עשה את מה שהוא עשה, הגברת אומרת לו, שתהיה בריך, שימחת אותי. אתה לא יודע איך עזרת לי כשקילחת את הילדים. אני רואה כמה אכפת לך ממני, זה מרים אותי, זה משמח אותי. דבש וחלב תחת לשונך. צריך דבש וחלב, רבותיי. אנחנו לוקחים ואוכלים בראש השנה, שתתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה, פסיק, כדבש. מה זה כדבש? הבורא עולם אומר, אתם רוצים שאני אביא לכם שנה טובה ומתוקה? אין בעיה. אני רוצה לראות אם אתם, איך הדבש אצלכם. אם אתם תהיו דבש, אחד לשני, אני גם אהיה כלפיכם דבש, שנה טובה ומתוקה. שתתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה, במה זה תלוי? כדבש. אם אנחנו נהיה דבש. הבנתם? הכדבש הולך עלינו. אם אנחנו נהיה דבש וחלב תחת לשונך, אז הבורא עולם גם יהיה כלפינו דבש וחלב. אז לכן אנחנו לוקחים תפוח, תפוח זה הבורא עולם, כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים, מי זה התפוח? זה נמשל לבורא עולם, והדבש זה אנחנו, דבש וחלב תחת לשונך. הבורא עולם אומר, התפוח, אני תלוי בדבש שלכם. עד כמה שאתה תהיה דבש לאשתך, עד כמה שאת תהיי דבש לבעלך, ככה תהיה שנה טובה ומתוקה. אבל אני לא יכולה לדבר ככה לבעלי, לא מגיע לו. אני לא חושבת שמגיע לו. לכן אמרנו ששופר זה שיפור. תעשי שינוי חיצוני. אפילו שבפנים, בתוך הלב, את מלאה עליו, אבל זה בדיוק העניין של השופר, שיפור ולא תיקון. תיקון זה מבפנים.
אני מבפנים לא יכולה, אני לא סובלת אותו, אני כועסת עליו. אבל שיפור זה הנהגה חיצונית, והנהגה חיצונית את כן יכולה להתחיל לעשות. מה, איזה הנהגה? בדיבור, דבש, דבורה, בדיבור. דבש וחלב תחת לשונך. מה זה דבש ומה זה חלב? דבש זה בהתחלה, בקשה ולא דרישה. מגיע יום שישי. יש לי בת 14. צריך להתארגן לשבת, לא יום שישי, נכון? עוד מעט יהיה ראש השנה, צריך להתארגן ליומיים ראש השנה. ואחר כך חגים, צריך להתארגן לחגים. נכון? אז יש כאלה שאיך הם פונים לילדים שלהם שיעזרו להם, באיזה סגנון? הורים, כן, מה, אני אבא שלה? סליחה, אני דואג לה לאוכל, לביגוד, בגד לחת, אני גם רוצה שהיא... ואז הוא מתחיל עם הדרישות שלו. לא, לא. ידידי, לא ככה. אני אומר לבת שלי, מתוקה שלי, רק אם את מסכימה. אני מאוד אשמח אם תוכלי לעזור לי להתארגן לשבת. רק אם את יכולה. זה מאוד יעזור לי ומאוד ישמח אותי. לשתף את הילדים, לבקש מהילדים עזרה. לא לגדל פדלאות. יש כאלה הורים, אני עושה הכל בבית, אני מבשל, אני מנקה, מה עם הילדים? אכפת לי. לא, לא, לא. חשוב מאוד לשתף את הילדים. איך משתפים אותם בבית? קודם כל בזה שאתה מבקש מהם עזרה. אבל הוא לא עושה כלום. תמשיך לבקש. אבל תבקש, לא תדרוש. לבקש ולבקש. יא בני, אני אשמח מאוד אם תוכל להכין לי כוס קפה. לא שתיתי מהבוקר. מאוד יעזור לי אם אתה יכול להכין לי כוס קפה. לא הכין. מתוקי, יש מצב שאתה מכין לי חביתה בסנדוויץ'? אני בלי ארוחת בוקר? לא הכין. אבל הוא לפחות שומע שצריכים את העזרה. ואתה לא בא אליו בדרישות, אתה לא כועס, אבל אתה כל הזמן מטפטף. צריכים פה עזרה בבית. נשמה, אני אשמח אם תוכל לנקות את החדר שלך. אני אשמח אם תוכל להפעיל מכונת כביסה. הוא לא עושה, אבל הוא שומע שצריכים עזרה ושהבית פה מתפקד. יש ילדים, תשאל אותו, מה אבא ואמא עושים לכבוד שבת? מבשלים. זה אולי הוא יודע. הוא לא יודע ששוטפים, שיש קניות, שיש כלים, שיש מטבח, שיש טיפה, שיש כביסות, שיש גיהוץ. הוא לא יודע בכל זה כלום, כי הוא לא חי, הוא לא חלק, הוא לא מעורבב איתך. חשוב ללמוד לבקש, לא לדרוש, לבקש. זה מכניס לו לתודעה. וואו, יש הרבה דברים שצריכים לעזור בבית. לאט לאט ירד לו האסימון. הוא גם יגיע למצב של אי נעימות. וואו, כמה בקשות ביקשו ממני, אפילו אחת לא עשיתי. ואז בסוף נשאר לו רק לעשות זוגות גרביים. כי כבר שטפו, הוא לא עזר בשטיפה, לא עזר בכביסה, לא עזר בכלים, לא עזר בקניות, לא עזר בכלום. אבל בסוף אתה בא אליו, מתוקי, נשאר עוד להכין זוגות גרביים. יש מצב שאתה עושה לנו פה זוגות? והוא כבר מהאי נעימות קם ועשה. מה אתה אומר לו? מה עכשיו אתה אומר לו? דבש היינו, עכשיו חלב. שתהיה בריך, אתה משמח אותי. כל הכבוד. אתה רואה? זה נקרא שאתה מגלה אכפתיות כלפי הבית. חלב. מה, אבל כולה זוג גרביים. מה, על זה כבר אני אתן לו פידבק? כן! כן! תפוס נקודה אחת, תתחיל, תעודד, תתמוך. אבל מה זה גרביים? מה זה משנה? גם על נקודה אחת, תרים אותו. דבש וחלב
תחת לשונך, דבש בהתחלה, חלב אחרי העשייה. תספר לו כמה זה משמח, כמה זה מרווה אותך, מה שהוא עשה זוג גרביים. אבל אנחנו מאבדים את הסבלנות, וכשהוא לא עוזר, אתה לא עושה כלום, אתה לא אכפת לך, עכשיו אתה אל תבוא תבקש בקשות. בום, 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 מתחיל להיות מתח בבית, ואז הוא כבר קם מפוחד, והוא בסוף עשה את הגרביים מהפחד של הצעקות, ואז האבא לא אומר מילה. גרביים, כן, כן, גרביים עשית, זה מה שאתה יודע, זה הרמה שלך, גרביים, תתבייש לך. יש סיכוי שככה הוא יתקדם? יש סיכוי שככה תהיה אווירה חיובית בבית? יהי רצון שתתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה, פסיק? במה זה תלוי? כדבש, כדבש של מי? שלנו. עד כמה שאנחנו נהיה דבש למי? אחד כלפי השני, ככה תתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. זה תלוי בנו, וזה שיפור, כי זה הנהגה חיצונית. הנהגה חיצונית של דיבור. איך אתה מדבר? אל תשכח, אתה טובל את התפוח בדבש, שהוא על ידי דבורים. דבורים זה מלשון דיבור. אני רוצה לומר שנהניתי. נהניתי מההקשבה שלכם. ותודה שהזמנתם אותי. ואני רוצה לאחל לכל הקהל הקדוש, רק אם אתם מסכימים, ורק אם זה מתאים לכם, זה ישמח אותי מאוד. אם תסכימו, לכבוד ראש השנה, לקחת עליכם את הנקודה הזאת, להפסיק לדבר כמו מפקד בצהל. תקום, תלך, תקנה, תעשי, די, די. רק דבש. אם אתה מסכים, אני אשמח. אם את יכולה, אם את מוכנה, אני אשמח אם תעשי ככה וככה. בקשות. לבקש ולא לדרוש. זה נקרא שאנחנו דבש. ואז אני רוצה לברך שלכולכם ולכל עם ישראל תהיה שנה טובה ומתוקה כדבש. אמן כן יהי רצון.